אני מרגישה שהגיע זמן למשהו חדש. השבוע אני חוגגת 7 שנים מאז שפתחתי את הערוץ שלי. 7 שנים מאז שפתחתי את המצלמה וצילמתי סרטון בפעם הראשונה בחיים שלי ליוטיוב. פעם ראשונה ששיתפתי משהו ברשתות החברתיות. ולא היה לי מושג לאן זה יוביל, לא היה לי מושג מה יקרה, לא היה לי מושג שאני הולכת להתפטר מהעבודה, לא היה לי מושג שאני הולכת להיות מאפרת במשרה מלאה. לא היה לי מושג שאני אנחה אירועים ותוכניות טלוויזיה, לא היה לי מושג שיצא לי לשחק בקמפיינים ובהצגות, לא היה לי מושג שאני יקים מותג משלי, לא היה לי מושג שמלא אנשים יעקבו אחריי. ככה הם החיים, החיים מובילים אותנו מדבר לדבר לדבר לדבר, ואני חושבת שזה מהמם, ואני כל כך נהניתי מכל הדרך שעשיתי עד עכשיו, ואני ממשיכה ליהנות. פשוט מרגיש לי שאני צריכה קצת לקחת דברים לשלב הבא, קצת לשנות דברים, קצת להמשיך להתפתח. אני בן אדם שאני אוהבת לשנות, אני אוהבת לגוון, אני אוהבת לשדרג, אני אוהבת להגדול. לא, אני לא עוזבת את יוטיוב. אני בטוחה שהרבה אנשים חושבים את זה בשלב הזה, אבל לא, אני לא עוזבת את יוטיוב. אבל לפני כמה שנים אני פתחתי ערוץ יוטיוב נוסף, שקראו לו Girl Abroad, והעליתי שם סרטונים באנגלית. והיה שם דווקא קהל די יפה, ואנשים מאוד נהנו מהתוכן, ואני הבנתי עד כמה הערוץ הזה באמת היה בהתחלה של איזושהי הצלחה, כשאני הגעתי למפעל שלי באיטליה, כשהתחלתי לייצר את האיפור, ואחת הבחורות שעובדות במפעל אמרה לי, אני עוקבת אחרייך, ואמרתי לה, לא, לא, נראה לי את מתבלבלת, כי התוכן שלי בעברית, היא אמרה לי, לא, את פעם העלית סרטונים באנגלית, והייתי צופה שלך, ואת הפסקת, ולמה הפסקת? וכאילו מאז אני עוקבת אחרייך באינסטגרם, אבל אני מחכה שתעלי שוב תכנים ליוטיוב. זה היה לי שוק, כאילו אמרתי וואו, אם כאילו מישהי מאיטליה עוקבת אחריי, מטורף. גם היה פעם אחת שטיילנו בקפריסין ברחוב, ועצרו אותי וביקשו ממני סלפי, אנשים שכאילו צפו בערוץ שלי באנגלית. הערוץ הזה היה ממש כיפי, וממש נהניתי לעשות אותו, אבל הייתי בתקופה בחיים שלי, שהרגשתי שאני צריכה להחליט. או אנגלית או עברית, אי אפשר גם וגם, ואני העדפתי להשקיע במה שקורה כאן בארץ, כי כאן יכלתי ממש לראות פנים מול פנים את הצופות שלי, יכלתי להיפגש איתכם, יכלתי לראות אתכם. הייתי גם בשנים שנורא רציתי פשוט להקים משפחה, ורציתי גם להקים את המשפחה שלי בצורה בטוחה ואינטימית, ולא מול כל העולם, וזה נורא הלחיץ אותי, השיתוף הזה. התחלתי לראות את ההשפעות של יוטיובריות מאוד גדולות כמו ג'קלין היל, שפתאום כל החיים שלהם כאילו על כל העולם מדבר על הגירושים שלה והניסויים שלה, וכאילו לא רציתי להגיע למצב כזה שכאילו בכל העולם מדברים על החיים האישיים שלי, זה נורא הלחיץ אותי. ובנוסף לזה הייתי נורא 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 עסוקה. כמו שאתם יודעים שאחד הדברים שאי אפשר לקנות בחיים זה זמן. ואם היה לי איקס זמן, אז לא רציתי לחלק אותו בין אנגלית ועברית, כי הרגשתי שגם ככה הזמן שלי מאוד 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 קצוב, והייתי עסוקה במיליון ואחד דברים. אני חייבת לשתף אתכם את האמת, בזמן האחרון דברים טיפונת נרגעו מבחינתי, הבנות שלי במסגרות, אימנואלי מטפלת ועוד מעט גם יתחיל מסגרת. אני מרגישה שהמוצרים שלי כבר לאט לאט מתגלגלים ודברים קורים, ואני מצליחה לעשות את זה בעצמי בלי איזשהו מעורבות של גוף מסחרי גדול, שזה גם משהו שנורא פחדתי ממנו, ואני רואה שאני מצליחה, ושפתאום יש לי קצת יותר זמן, ולא יותר מדי זמן, כן, אני אבל תבינו אותי לא נכון, אני לא יושבת רגל על רגל, אבל פתאום כזה יש לי קצת אוויר לנשימה, ואני מרגישה חוסר וגעגוע לתוכן באנגלית. קיצור, המטרה שלי להעלות תוכן באנגלית אף פעם לא היה במטרה של להצליח בעולם, או לגדול בעולם, או משהו כזה, זה תמיד היה נורא כאילו במקום של אני רוצה לשתף. העליתי כמה סרטונים גם על כאילו איך זה לחיות בארץ, כי נורא רציתי להראות לעולם קצת יותר על ישראל, מעבר לדברים הנוראים שהם קוראים כל היום בכותרות. ולצערי באמת פשוט לא היה לי את הזמן להשקיע בזה, וכמו שאתם מכירים אותי, אם אני לא 100% משקיעה במשהו, אני מעדיפה לא לעשות אותו בכלל, ולכן הפסקתי לעלות לשם סרטונים. ומאז שהפסקתי לעלות לשם סרטונים, אני לא מגזימה, אני חושבת שזה 4 שנים שאני לא מעלה, לא עובר חודש או שבוע שמישהו לא רושם לי, לא כותב לי, לא שואל אותי למה, למה, למה הפסקת באנגלית, למה את לא ממשיכה לעשות את זה באנגלית. בערך 20% מהעוקבים שלי באינסטגרם הם מחול,
שזה קהל פוטנציאלי שמאוד היה נהנה לראות סרטונים שלי, אני חושבת באנגלית. אני לא אשקר, כמובן שיש הזדמנויות נפלאות בעולם, מעבר למדינה הקטנה שלנו, שהיום כן, אם אני חושבת על איפה אני יכולה להמשיך לצמוח ולהתפתח ולגדול, אני חושבת שמבחינתי ומבחינת התוכן שלי, אני מוכנה להתחיל לשלב תכנים באנגלית. אני ממש לא הולכת להפסיק להעלות תכנים בעברית, להפך, אני חושבת שאתם יכולים לראות את זה כדבר טוב, כי אתם פשוט תקבלו יותר תוכן ממני לפי דעתי, ואני מקווה שזה משהו שייתן לי ככה שוב כזה פוש של מוטיבציה, לאתגר את עצמי, לחשוב מחוץ לקופסה, ולחשוב כל הזמן על תכנים שונים, חדשים, רלוונטיים, חדשנים, דברים שאולי לא ראיתם או דברים שאתם מאוד רוצים לראות. אני בחיים שלי לא הרגשתי כל כך הרבה מוטיבציה ליצור, אני פשוט רוצה כל היום ליצור, להכין סרטונים, לשתף אתכם, זה בוער בי, עכשיו זה משהו שבער בי במשך כל כך הרבה זמן ולא מצאתי את הזמן, והיה שנה מזעזעת של 2018, ואני מרגישה שזהו, שכאילו 2019 זה בדיוק התקופה שלי להתחלה חדשה. אז כבר אמרתי לכם שעל התוכן שלי בעברית, שאני מנסה לגוון ואני מנסה לחדש, ואני רואה את התגובות שלכם ואני רואה שאתם נהנות מזה, ואני באמת, זה כיף לי נורא לראות שאתם רושמות לי, וואו, איזה תוכן מעניין ומיוחד וחדש, ולא ראיתי דבר כזה, והיה התגובות הכי כיפיות בעולם לקבל, ומבחינתי, צפיות זה לא מדד להצלחה, מבחינתי מדד להצלחה זה התגובות, ועם הקהל שלי, גם אם הוא יהיה קטן, או גם אם הוא יהיה גדול, אם הוא נהנה מהתוכן שלי, אז זה מה שהכי חשוב, זה לא אכפת לי הצפיות. אז מבחינתי, זו ההתחלה החדשה שלי בתכנים שלי בעברית, אבל אני גם רוצה התחלה חדשה בזה שאני הולכת לחזור לעלות תכנים באנגלית. אני מחקתי את ערוץ Girl Abroad, מחקתי את כל הסרטונים, את כל התוכן שהיה, ואני רוצה להתחיל להעלות את התכנים שלי באנגלית גם בערוץ הזה. אני יודעת שיהיו אנשים שיהיה להם קצת קשה עם זה, לא כולם דוברים אנגלית בשפתם, ברמת שפתם, ולא כולם יכולים להבין את הכל. אני מאוד אשתדל לעשות כתוביות בעברית, או להתחיל לעשות כתוביות באנגלית על סרטונים שלי בעברית. אני לא כל כך יודעת בדיוק איך אני אתמודד עם זה, אבל אם אני מסתכלת על הרבה יוטיובריות גדולות בעולם, אני רואה שיש הרבה שמשלבות גם ערבית ואנגלית בערוץ, או גם ספרדית ואנגלית באותו ערוץ, זאת אומרת זה אפשרי, ולכן בא לי ממש לעשות את זה בשביל עצמי. בא לי לעשות את זה בשביל החיבור שלי עם יוטיוב בעולם שאני צופה שלו, בא לי לעשות את זה מהגעגוע שלי לשפת אם, לסגנון דיבור. אז לסכם, זה משהו שאני הולכת להתחיל לעשות, אני הולכת להתחיל לשלב תכנים באנגלית בערוץ הזה, גם כי אני מרגישה שיש ביקוש מהקהל שלי, גם כי אני רוצה, זה משהו שבא מבפנים וזה מרגיש לי נכון לי ויהיה לי כיף נורא לעשות את זה, ובא לי מאוד להחזיר כזה הרבה הרבה כיף לערוץ שלי, וגם כמובן ההזדמנויות כשאנחנו בעצם פורצים את גבולות מדינת ישראל הן הרבה יותר גדולות ומסקרן אותי לדעת מה יכול לקרות. אז אני אשמח לקבל את התמיכה שלכם בזה, אני אשמח לקבל את האהבה שלכם בזה, זה מאוד מרגש אותי שאני יושבת כאן ואומרת לכם את זה, ואני מקווה שתקבלו את זה באהבה, ואם לא זה גם בסדר, כי התוכן שלי בעברית לא הולך לשום מקום, אז אתם יכולות פשוט לדלג על התוכן באנגלית אם זה משהו שפחות מתאים לכם. אז אני אוהבת אתכם המון המון המון, תאכלו לי הרבה בהצלחה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!